תגעת, בוקר טוב. אנחנו רוצים לדבר איתך על פינתך כמובן, שתהיה מחר בוויינט, ואתה לוקח אותנו עכשיו לשוד, לא שוד אחד, לכמה שודים של הכספות בבנקים בישראל לאורך השנים. אגב, עוד מעט אני אספר לך סיפור שני, הייתי עד לו, אבל אתה לוקח אותנו להיסטוריה של השודים. ידעתי עטילה, ידעתי שאתה השתתפת באחד מהם. לא ממש, אבל קרוב. אני אספר לך אחר כך. מה? אז מה אתה מספר לנו במדור שלך? המדור הזה הפעם מתייחס לכל מעשי שוד הכספות הגדולים שהיו בארץ, והיו כאלה. קודם כל, אנשים לא מתארים לעצמם מה מחזיקים בכספות, החל ממכתבי אהבה ותמונות של המאהבות, כדי שהאישה, אולי גם ההפך, כדי שהגבר לא יראה, וכלה בדברים מאוד מאוד אישיים ורגשיים, כמו ספר מלפני 300 שנה של הסבא של הסבא של הסבא, כתובה מ-1800, משנת 1800, מ-1800, ופרט לכך, דברים מהשואה, שנשארו הדברים היחידים מהאדם שנספה, ובאים שודדים, את זה אגב הם לא רוצים, הם גונבים בעיקר כסף, תכשיטים, מראים עכשיו, יש שעונים וכך הלאה. ומי עשה את זה? עשו את זה אנשים חכמים ביותר, שהלוואי שאת הגאוניות שלהם היו שמים במקום אחר. נאמן דילר, שהוא שודד בשנת 1967, האיש הזה, זה פשוט סיפור מדהים, הוא הודח קודם לכן מקורס טייס בצבא, הוא מדהים. היה תלמיד מצטיין, תלמיד מצטיין. מי קורס טייס לשוד כספות, מטורף. כן, הוא חפר תעלת בלאומליך שנתיים לפני הסרט, אולי הסרט בכלל מתבסס עליו. הוא חפר תעלה מאחורי הבנק, זה מצחיק אותי גם עכשיו, הלוואה וחיסכון בתל אביב, כן. אמר לדיירים תשומה עירייה, ממחלקת ההנדסה, שם בפנים אחר כך צינורות עם חמצם ועם כל מיני אמצעים, עכשיו באמצע קרתה לו תקלה, פרצה מלחמת ששת הימים, הוא חזר אחרי המלחמה, אגב היה חייל מצטיין, קרבי במלחמה, חזר, המשיך עוד קצת לחפור, ובשישי מדהים. שבת אחד נכנס לבנק ושדד אותו. עכשיו שים לב, הוא לא הסתפק בסק שהוא לקח הביתה, שהיו שם כבר הרבה הרבה כספים ותכשיטים, הוא חזר לבנק, הוא אמר יש עוד כמה כספות, כשהוא היה שם הוא התעצבן על איזו כספת שלא נפתחה, תגיד, דפק עליה בחוזקה. אל תספר הכל גד, עצור רגע, אני רוצה רייטינג מחר בטור שלך, חכה רגע, אבל יש עוד אחד שאני רוצה שתבר ממש במשפט, יצחק דרורי, מי זה היה? המוח, האיש הזה, אני רק ציבור אחד, לא נגנוב כמו את המדור, הוא היה בתוך סניף בנק, בבנק הפועלים בירושלים, אגב יש תמונה בעיתון מאז, שאני מנסה להשתחל מהחלון הצר, שדרכו נכנסו השודדים, ובקושי מצליח, ואני לא מאוד שמן, אולי אני לא רזה, לא הצלחתי, הם פשוט עשו שם עבודה, באמצע השוד, כל מעשה השוד האלה, כולם, ללא יוצא מן הכלל, הראו בימים שישי שבת, או בראש השנה, שיש להם שעוד שם, והוא, באמצע השוד, נסע לחיפה, הוא יצא משם, הלך למשחק כדורגל מכבי חיפה ביתר ירושלים, התעמת בכוונה עם שוטר כדי שיהיה לו אליבי, וחזר. עכשיו הוא נעצר, 50 יום הוא היה עצור, ואז שחררו אותו כי הבינו שיש לו אליבי, בסופו של דבר הוא היה שוטר, הוא נעצר וישב על זה הרבה שנים. אורייט, גד ליאור, מחר המדור שלך יופיע בוויינט כמובן, כדאי לקרוא כל מעשי השוד הגדולים, הכספות שנפרצו והבטחת לך סיפור. לא לשוד, לא לקבל רעיונות, לא לשוד. לא, חלילה. אבל תשמע, תן לי לספר לך סיפור במשפט אחד. הייתי כתב משטרה, אני לא זוכר כבר באיזה בנק זה היה. בוקר אחד קמנו, הוציאו כספת ענקית דרך קיר, לדעתי עד היום לא פיצחו, אם אתה זוכר ברחוב לילנבלום, תחילת שנות ה-2000, אתה זוכר את השוד הזה? אתה כותב עליו? אני חושב שאני זוכר, לקחו את הכספת, פשוט לקחו את הכספת דרך הקיר ונעלמו ועד היום לא מצאו אותם. המעניין זה שהשכנים אף פעם לא רואים ולא יודעים, זה ממש מעניין. היו ימים, תודה רבה גד ליאור, תודה רבה לך על הדברים האלה.